שאול כהן, יאיר, לדעתי, אחת הבעיות הלא פשוטות שלכם היא שלעם היושב בציון יש זיכרון קצר. אנשים פשוט לא זוכרים או לא רוצים לזכור מה היה פה לפני הבחירות הקודמות. אני לא יודע. זאת אומרת, יכול להיות, אבל נדמה לי שכשנכנסים לקלפי, כן, לקלפי, כן זוכרים. כן זוכרים את זה שהם לא העבירו תקציב. כן זוכרים את זה שהכלכלה הישראלית כמעט קרסה. כן זוכרים את זה בעיקר שהם לא עשו כלום. כשאנחנו באנו בבחירות הקודמות, אני חושב שהדבר הכי בסיסי, היום, אז אמרנו דבר אחד, אמרנו, החבר'ה האלה לא עשו כלום בשבילכם. ואנשים על זה נתנו לנו 19 מנדטים. היום אנחנו אומרים, אנשים האלה עדיין לא עשו כלום בשבילכם, אבל לפחות אנחנו עשינו לא מעט דברים בשבילכם. אני חושב שבשלב הזה יש עוד 70 יום לבחירות, אנשים עוד קצת לא נכנסו לזה, אבל בסופו של דבר, ביום הבוחר, הם כן זוכרים, ואי אפשר, למרות ניסיונותיו של בנימין נתניהו, אי אפשר לרמות את כל האנשים כל הזמן. הוא לא יכול לטעון שהוא עשה דברים שהוא לא עשה מהבוקר עד הערב. הוא לא יכול בכלל לטעון שהוא עשה, כי כולם יודעים, ומסתכלים, הם אומרים, האיש לא עשה. האיש, אני הייתי שם. לי לא ימכרו את זה. מה שקרה זה שאנחנו עבדנו נורא קשה, והם הסתובבו ברחבי משרד ראש הממשלה עם התוכניות של המטוס שהוא החליט לקנות לעצמו ודנו על הריפודים. זה הדבר היחיד שבאמת עניין אותם.